איזון גוף נפש או פסיכותרפיה גופנית הוא בעצם זרם שבא מענף הפסיכולוגיה הרגילה. וויליאם רייך פיתח אותו בסביבות 1960-1970, והוא בעצם היה הראשון שהבין שיש גם דברים שטמונים בתוך הגוף הפיזי שלנו. וזה אומר שטיפול נפשי, רגשי, כולל אמיתי, חייב להתייחס גם לגוף ולמה שזורם בתוכו. המטרה של המגמה היא להכשיר מטפלים שיבינו לחלוטין את הקשר בין גוף לנפש, שיוכלו לזהות בגוף מקומות חסומים ויוכלו לאפשר על ידי עבודה גופנית ואנרגטית וורבלית לשחרר הרבה מאוד דברים שחסומים בתוכנו ועוצרים אותנו מלממש את עצמנו, לממש את מי שאנחנו, ועל ידי זה בעצם לממש את הפוטנציאל שלנו.